האם כדור הארץ עומד בפני פלישה של חייזרים? לפחות על פי ארגון האמריקני יש עלייה חריגה חדה בדיווחים של אזרחים על זיהוי עצמים בלתי מזוהים. הכצעקתה, נדב. האם תהיה תשובה לשאלה הבומבסטית שהצגת בתחילת האייטם, רפי? האם באמת הבאמים חייזרים מיד התמונות בחודש אוגוסט, החודש האחרון, עלייה של פי 2 בדיווחים, רפי, על עצמים בלתי מזוהים בשמיים, מיד התמונות והשאלה המסקרנת? זה מטוס, לא? זה סופרמן, אין לדעת. רגע, קודם הדיווחים, רפי, ואז התשובות לכל השאלה. This summer has been an especially busy period for UFO sightings. The Mutual UFO Network, or MUFON, noted that sightings increased over the past 6 weeks, with some states more than doubling their normal numbers. יש ארגון כזה, רפי, בארצות הברית, והוא סופר כמה דיווחים מגיעים לרשתות השונות על חייזרים בשמיים. מיוני ועד אוגוסט אמרנו פי 2, 1,000 ומשהו דיווחים רק באוגוסט, אלפי דיווחים בכלל. בואו ניקח אותך ליוני, להוואי, מיד תראה, בשמיים אנחנו רואים כדור אור גדול, התפוצצות כזו של אנרגיה. האם זה בעצם בלתי מזוהה? דיווחים עשרות מגיעים על האינסידנט הזה היחיד, מעין הירח הזה שמתפוצץ לו בתוך השמיים. זה קורה ביוני, אמרנו בהוואי. פלורידה, בזמן משחק, באצטדיון רגיל, אתה רואה, צופים שם, האנשים שם, ובשמיים אותו זוהר בלתי מזוהה. הקהל לא ברח. הקהל לא ברח, אבל הנה השדרנית שממשיכה לדווח שמאחוריה אותו עצם זז, זה יכול לראות כמו איזה כלי טיס זעיר, אבל הוא חוזר והולך וחוזר. הכצעקתה. הכצעקתה. תשובות מיד, ועוד דיווח שמעורר הרבה שערה שם, מעין כדור אור שמיד תשמע איך מדווחים עליו. As many of you spot a giant ball of light, there it is, zipping through our skies tonight. Everybody has their own opinion of what the heck this glow is just flying by. הכצעקתה. רפי, אתה תמשיך להסתקרן עוד קצת, מיד מומחים, לפני זה הזוהר הזה שכל מהדורות החדשות מתעסקים בו, ומיד תראה אותו מזווית אחרת. מה זה? אותו הבזק כתום אדום, האם חללית שהגיעה, אותו כדור אור מזווית אחרת קצת יותר מאוחר בלילה? אתה רואה, המשיכו לדווח על זה לאורך שעות, מה זה הדבר הזה? וגם יש עדי ראייה. This massive green ball shooting through the sky horizontally, and it had a big old white tail, but it was so bright and crazy and beautiful. We made calls to everyone from NASA to the National Weather Service, and right now no one seems to know exactly what it was. ועכשיו רפי, אולי הזמן לשאול הכצעקתה. בואו נראה את התשובה. יש מומחים. שם הם יותר נקיים, רואים יותר תופעות, זה הכל. זה בגלים ובמחזורים ב100 השנים האחרונות. בהתאם לעונות של השנה, בהתאם לחדשות שאנשים שומעים ומלאים את הדמיון שלהם, זה יוצא בלי סוף. ביולי-אוגוסט ובאוגוסט בפרט יש הרבה יותר מטאורים בשמיים, אז יש הרבה נקנוצים בשמיים, כוכבים נופלים, כדורי אש, יש סופות, ברקים, ויש את הצד הפסיכולוגי כמובן, בקיץ, אנשים שומעים, יש חופש גדול, יש הרבה זמן פנוי, אז זהו, אז יש יותר זמן לצומי. צומי אמרת. אני לא אמרתי, המומחים אמרו. לא, סיכמת את זה בצומי והרווחת 3 דקות שידור. בסדר, רפי, כרגיל, ניצלתי פרצה במערכת היחסים בינינו, אבל שים לב, עדיין המראות המדהימים האלה הם בזכות זה שקיץ והשמיים נקיים ויפים, ויש סופות ויש ברקים, ויש לכולנו הזדמנות ליהנות מתופעות בלתי מוסברות שאפשר להפליג בדמיון עד הבאמים. במילה אחת? צומי. צומי, גם מילה טובה, כן. תודה. תודה רפי.